שונח שם מהשנה. לישון? תגידי שתגעת? סיכוי שאני אתן לך לישון. מה לא? לא. זה יום חג. אתה יודע? כן, הוא בין אפריל זה חג? לא יודעת שיש חג כזה. כן, כי זה פעם ראשונה שחוגגים אותו, אז זה הולך להיות חג נורא גדול כזה. אנשים הולכים לעוף, יכתבו איזה שירים. כן, שירים? כן. איזה שירים? יכתבו... שהוא פגש אותה. היא עמדה והסתכלה. והוא חיבק אותה. חזק, חזק, חזק. ואז הם התנשקו. פשוט גאון. אנחנו צריכים לצאת לסיבופות. עכשיו תגידי, בעצם אז אם יש שירים כבר החג הזה, אז יש גם מנהגים בחג? בטח שיש מנהגים. כן? מה, איזה אתה רוצה? רוצה לספר לי עליו? אתם מנהגים? אני מעדיף להדגים.